ריקורדי, זהו, ריקליים הוסט, אני לוקח לך את הניהול, וספוטלייט, ונשתף. יש לי כמה שאלות גם שקיבלתי בצ'אט. עכשיו הקובץ הזה כאמור, הוא קובץ שעוד לא קיים באתר, אנחנו בונים אותו ביחד, עונים לשאלות, ואחר כך נעלה אותו לאתר מיד, סבבי? ישמחו עליי. אוקיי, אז מטרות המראטון כבר אמרתי, אני מתחיל לעבוד. קודם כל, נושאים במבחן ומשקליים היחסי, אז בבחינה יש שתי קטגוריות עיקריות, זה גם כתוב בקובץ באתר, אבל נחזור על זה בקטנה. יש לנו אקסל, שוב, בהתאם לסוגיות שנלמדו ומפורטות, בתוך הקובץ, בתוך חומרי האתר, יש בחומרי למידה קובץ שזה השם שלו, ממש עשיתי לכם סקרין שוט שיהיה קל, והוא מכיל את כל הדברים שצריך לדעת באקסל, עשיתי לכם שם רשימה מסודרת של פונקציות, תרגילים לדוגמה וכולי, זה לדעתי החלק הקל, באקסל לא תמיד אני שואל גם על שאלות שהן יישום, לפעמים זה רק שאלות על המושגים או מה עושה הפונקציה, בדרך כלל זה הנושא הקל, שיעורי ההצלחה בו הם מטורפים, ואז הנושא המרכזי של הקורס, וכן גם של המבחן, הוא טבלו, ושם יש רמות קושי משתנות, תכף נראה. כמו שאמרתי, אני לא רוצה לבזבז את כל הזמן על להקריא לכם את הנושאים, כי בתרגולים לבחינה מה-17 ו-24 במאי, בניתי לכם כבר קובץ מסודר בנושא, תעברו עליו, אם משהו לא ברור, באהבה, אבל בגדול יש שם הכל. ומבחינת חומר עזר, טוב שאני כתבתי את זה גם בכתב פה, החומר הוא חומר סגור. מי שרוצה יכול גם מחשבון מדעי או פיננסי, אבל אין צורך. אז למה אתה כותב את זה, שוי? כי סטודנטים ביקשו, אמרו, אני רוצה להביא מחשבון. אמרתי להם, בשביל מה, נשמות? אין שום חישוב שצריך לעשות. זה הכל או נוסחה שאתה בוחר, או לסמן לפי עיקרון של סוג של כלי שנלמד. לא, אני רוצה מחפתך. בסדר. הסכמתי מחשבון, לא צריך, לא צריך, שלא תיבעלו. לפעמים אני מנסה להיות חמוד, ואז מתעצבנים, אומרים, מה, איך מחשבון וזה, פתאום מתחילים לפנות להנהלה, הוא התחיל לעשות שם חישובים, לא, תירגעו, לא צריך, אוקיי? קובליק, תרגיע אותם, לא צריך. אנשים רצו, אמרתי להם, בסדר, אם זה עושה להם מזל בבחינה, כמו ספר תהילים, בן אדם מביא מחשבון, מי אני שאני אגיד לו, לא? הולכים לישון גם עם המחשבון. כן. אני יודע, אני יודע, אני מכיר את זה, כאילו, אני לא בזוגיות הרבה זמן, כאילו, זה הכי קרוב שיש. עכשיו, מבנה הבחינה, מבנה הבחינה. הבחינה כוללת 20 שאלות, 5 אפשרויות לכל שאלה, 5 נקודות לכל שאלה, פשוט, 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 מעורבל וכאלה. ומשך הבחינה הוא שעתיים, בתכלס צריך פחות, ואני אומר את זה בביטחון, כי אמנם לא, זו פעם ראשונה שהקורס רץ תחתיי במתכונת הזאת, אבל בניתי מספיק קורסים מקבילים, כדי לדעת שבסוף זה מסוג השאלות שלי יודע, לא יודע, זה לא באמת אתה יושב ובונה דברים, מקסימום יש איזה 2-3 שאלות שאתה מתעכב עליהן, איזה 5-7 דקות, רוב השאלות האחרות הן צ'יפסים, אבל שוב, you'll be the judge בהקשר הזה, ועכשיו, אחרי שנתתי קצת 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 קורטוב נוסף חוזר על המנהלות, שגם מפורטות בקובץ באתר של ה-17-24 במאי, אני רוצה לשתוק קצת, אני לא עושה את זה הרבה, ושאתם תגידו לי, אם יש לכם משהו שככה מעניין אתכם, ככה אסוציאטיבית, לפני שאני אתחיל לפתור כל מיני תרגילים ודברים כאלה. וכמו שאמרתי קודם, בינתיים, אני גם אבדוק את הצ'אט, כמו שאמרתי קודם, גם הסוגיות של מרתון הערב, התרגילים הנוספים וכן הלאה, יעלו לכם לאתר לתרגול נוסף. אגב, אני המבחן הקרוב שלכם, בלי מבחנים נוספים באמצע, אני צודק? כן. יופי. אז יש לכם, שוב, כל אחד והחיים האישיים שלו, אבל זה הרבה זמן למבחן כזה, בטח הסמסטר על שלל שגיונותיו, שהובילו לצמצום מסוים בהיקף הלמידה. טוב. שי, לי יש שאלה, אני מנסה להבין כאילו אם יהיו שאלות שהן כזה ממש איך, על מה אני לוחצת בטובלו כדי להגיע למשהו, או יותר הבנה של מה הפעולה הזאת גורמת נגיד? גם וגם, גם וגם. אני אנסה לרגע להראות כמה שאלות, ואז יהיה לי יותר קל להסביר דרך השאלות, בסדר? תן דוגמאות גם כאלה וגם כאלה. וחלק מהשאלות של איך לעשות פעולה ספציפית הן בעיקרון שאלות מתנה,
שהדרך ללמוד אותן, לדעתי, וגם חלק מזה נעשה היום מבחינת אופן הביצוע, אנחנו לא רק נסביר בעל פה מה עושים ונגיד לכם תזכרו שככה וככה, אני גם אפתח את טבלו ואני אראה לכם. עכשיו אני יודע שבמבחן אין טבלו, אבל דרך הלמידה שאני הייתי עושה אם אני הייתי סטודנט, הייתי אומר שנייה, קודם כל הרי כל השיעורים כן עבדנו עם טבלו. סבבה שבמבחן עצמו אני קצת מסרס אותו כדי שיתאים למבחן אמריקאי. אבל בסוף יש מה שנקרא muscle memory, אתה עושה דברים עם הידיים ואתה זוכר פחות או יותר מה עשית אם אתה מתרגל מספיק. לכן אני אישית אוהב כשאני לומד לטבלו כאן, לאו דווקא לשנן מה זה שורה ועמודה למשל, כן? כל הזמן, או לשנן מה זה בינס, אלא ממש ללכת למערך השיעור הרלוונטי, להוריד את התרגיל, להוריד את הקובץ נתונים, לעשות לעצמי, זה בדרך כלל לא לוקח הרבה זמן. ואז אני רואה בעיניים מה קורה, אנחנו נעשה את זה גם היום, ואני זוכר את זה טוב יותר, אבל you'll be the judge, ובסופו של יום עשיתי לכם גם סיכום של הדברים וכן הלאה. עוד שאלות? מעבר לאיזה סגנון השאלות, שזה אנחנו בעצם נתרגל? אוקיי, בוא נראה עוד פעם את הצ'אט. יאללה. אז נתחיל לעבוד, לא הכנתי כאן too much שאלות, אנחנו נכין אותם תוך כדי תנועה, הכנתי שאלה ראשונה, ואז נראה לפי רמת הקושי ואיך אתם מגיבים, לאן אני הולך, כן? כי לפעמים אני צריך לתחכם יותר, לתחכם פחות, לחזק דברים מרכזיים, אמרתי נהיה פה מאוד דינמיים איתכם. אז התייחסות לשאלות הקהל לגבי מנהלות ושאלות כלליות, לדעתי מעבר למה שכתוב פה, אתם לא ציינתם, אבל אני כן אציין את השאלה שלך, לא אכפת לי. אני רק ארשום, שי. האם השאלות תהיינה כאלו הדורשות שינון של מה של פונקציות וכפתורים, או שאלות של הבנה לגבי הכלי ומתי משתמשים? בסדר? והתשובה שלי, גם וגם. בדרך כלל, כשמדובר בשאלון אמריקאי, קל יותר לזהות מבין האפשרויות המוצגות, את הפעולה הרלוונטית, ולכן זה לא 100% שינון, כי את פשוט רואה מה האפשרויות, וכנראה אחת מהן מתאימה. מעבר לזה, בשאלות שידרשו יישום יחסית מורכב, לפעמים גם יהיו צילומי מסך שעוזרים, ואני אתן גם לזה דוגמה. עוד דבר קטן שאני אוסיף, וגם את זה אמרתי, המלצה. ללמוד את נושא הטבלו לא על בסיס שינון של מערכי השיעור, אלא ממש לחזור עליהם, מה שנקרא, בידיים. לפתוח את ה-PDFים שלנו, יש לנו PDFים יחסית מסודרים, PDFים או וורדים או משהו whatever, את מערכי השיעור. לחזור על התהליך ולהבין בידיים שלנו מה עשינו, למה וכיוצא בזה. לפעמים כשאני מסכם לעצמי בצד, אני מדבר על עצמי כסטודנט, אחרי שביצעתי בפועל את הפעולה, זה נחקק הרבה יותר טוב מאשר בקריאה פשוטה מדף. שזה נראה שהמרצה סתם חופר ואתה לא זוכר מה קראת, אני במיוחד עם הפרעות הקשב שלי, כן? אני קורא, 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 שואלים אותי מה קראת, אני אומר לא יודע. אז אם אתה כזה, תעבוד עם הידיים, זה הרבה יותר כיף. עכשיו, כל השאלות שאנחנו, עוד הערה קטנה, כל השאלות שנפתור היום, אלה הם כן תהיה התלבטות ספציפית. רגע. כל השאלות שנפתור היום ונדריך לגביהן, יהיו בטבלו. רגע, למרות שאקסל מהווה 20% מהבחינה, מדובר בנושא קל יחסית, שרמת התחכום לגבי שאלותיו ומבנה השאלות מוגבל באופיו, וכבר כללנו הדגמה לשאלות כאלו בתוך הקבצים של 17 במאי ו-24 במאי, כמובן. אם חל קושי ספציפי במושג או פונקציה שהוצגה, תעדכנו, ננסה לעזור יותר. כלומר, גם אם אתם אומרים לי במהלך ההכנה למבחן, מעבר למרתון, כי אני משער שלא ממש התחלתם ללמוד, שייקה, תקשיב, אנחנו, כל הכיתה ממש בבלגן, סתם זורק לכם, כן? לגבי הפונקציה, סתם זורק.
של מדיאן, לא הבנתי מה זה. אני יכול לבוא ולהוסיף קובץ ספציפי באתר עם כמה שאלות על מדיאן. סתם, מדיאן זה לא באמת מעניין, זה חציון, אבל ברעיון, אוקיי? בתהליך ההכנה לבחינה, בסדר? ככל שיעלה צורך גורף בהבהרה לגבי מושג מסוים, בין אם באקסל או בטבלו, עדכנו אותי בבקשה בפנייה למרצה אם אפשר, ואנסה לעזור מעבר, כלומר אם אני אראה שנושא מסוים הוא מטעם הכיתה ולא משהו נקודתי, שאז אני עונה, אני יכול לייצר קובץ נוסף, דוגמה נוספת, להוסיף את זה 2-3 שאלות כדי שתרגישו רגועים עם זה, דברים מן הסוג הזה, אוקיי? זה במיוחד חשוב, כי כשאמרת לנו הרבה לפני הבחינה, ואני מניח שהבחינה שלנו בשישי, לא משהו כזה, יש מלא זמן עד הבחינה, אז אני רוצה שנרגיש את הדברים יותר טוב. זהו, את זה אני רגע שומר, שלא ילך לי לאיבוד, פאק, ויזואליזיישן איי-טי, אני שומר את זה פה, נקרא לזה מראטון, מורנינג, ויז, איי-טי. יופי, והיום אנחנו ב-30 ביוני 24, אוקיי, תודה. אז אם אין שאלות נוספות בינתיים מהרקע, מהקהל, לא בצ'אט, לא בכלום, אני מתחיל מהשאלה הראשונה שאותה כן כתבתי, היתר אנחנו נארגן תוך כדי תנועה, השאלה הראשונה. עכשיו אני לא הקפדתי פה כל כך על רזולוציה, בדרך כלל כשאני עושה מבחן אמיתי אני מקפיד, שזה יותר קרי, אבל בואו נבין את הרעיון. חלק מהשאלות, הן בהחלט שאלות מאוד פשוטות. אתם יודעים מה? אני ארשום את זה לרגע. שנייה. חלק מהשאלות בטבלו הן שאלות מאוד פשוטות על מושגים מרכזיים. בסדר? נציג להלן מספר שאלות כאלו לדוגמה, ואחריהן נציג סוגים של שאלות שהן מורכבות יותר. אתם יודעים מה? רציתי להתחיל ישר מהמורכבת, אבל אמרתי לא, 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 לא. אם מישהו הגיע לפה והוא קצת מבולבל, נתחיל מהכי בייסיק, בסדר? להרגיע את הרוחות. יאללה. ואז אני מתחיל, אחרי זה אני אשנה את המספור, שאלה מספר אחת. עכשיו, חלק מהשאלות הכי קלאסיות הן שאלות שבהן צריך לבחור תשובה נכונה אחת מבין כמה אפשרויות על בסיס כלים והגדרות של טבלו. ואז אנחנו אומרים, כאשר, או ככה, מנתח נתונים או מנתחת, הורידה קובץ CSV מאתר לשיתוף מידע, ברצונה לקשר את הנתונים לטבלו לצורך ניתוח. כאשר ביצעה דאבל קליק על הקובץ, צ'יק צ'יק, הוא נפתח באקסל. כיצד יקושר הקובץ לטבלו? עכשיו, כאן אני קצת נקניק, אני מודה, אני לא רוצה לשאול רק שאלות קלות, זה שאלות שיש בהן טוויסטים, כן? אם תהיה לכם שאלה יותר קלה מזה במבחן, אתם תאהבו אותי. ככה זה, כי זה אהבה שתלויה בדבר, אהבה של סטודנטים. אבל אני לא רוצה ככה להיות הנקניק הזה שכל השאלות במרתון קלות. לא. אני אתן לכם את השאלות המעצבנות, ואתם תגידו לי מה דעתכם ואיך אתם מתמודדים. אז אני רושם עכשיו את האפשרויות. א', ללחוץ בתפריט קונקט של טבלו, לבחור באקסל פייל. בתפריט קונקט, לבחור בטקסט פייל, או בטקסט, בתפריט קונקט, לבחור בג'ייסון, בתפריט קונקט, לבחור ב-PDF, ובתפריט ג'וין, לבחור ב-CSV. זהו. אז עכשיו ניתן לכם את האפשרות לחשוב, יש פה ניסוח קצת מעצבן אני מודה, אבל תחשבו טוב, מי שיודע, מי שלא יודע זה בסדר, אתם תראו את זה אחר כך שתעשו את החזרה, אבל מי שיודע ורוצה לענות לי בצ'אט או בצורה אחרת, אני אשמח לדעת, גם אם אתם מנחשים ניחוש מושכל, אז אפשר. נראה, חלק עונים לי, יופי, יש לי כאן את שחרונה, יש לי את מוסאי, יש לי את תומר אייפד, יש לי את הגלידה שלי. אוקיי, אוקיי. חלק ענו, אני ברשותכם לא מתעכב הרבה,
כי אני רוצה להספיק, אבל אם צריך ברקס, מצפה שתגידו לי באהבה. ואני אומר, התשובה, אופה, תשומת פה. התשובה, קובץ CSV, לא צריך לדעת את זה, אבל סתם שתדעו להכנה כללית, ראשי תיבות של קומה, separated values, הוא קובץ טקסט, נקודה. זהו קובץ טקסט במבנה שמאפשר קריאה שלו גם באקסל, ולכן ברירת המחדל לפתיחתו באמצעות דאבל קליק היא באקסל. אבל שלא תתבלבלו, כשאנחנו מקשרים נתונים לטבלו, עלינו לעשות זאת לפי סוג הנתונים, ולא לפי ברירת המחדל של המערכת מבחינת איזו אפליקציה פותחת אותו, זה לא קשור. לכן התשובה היא ב', ולמי שאומר שי, אתה נקניק גדול, כתבת שזה נפתח באקסל, אז שיערתי שזה אקסל, אז בואו מעכשיו נזכור. והקאץ' פה היה, בקורס למדנו על שני סוגי קבצים לקישור לטבלו, יש עוד הרבה, אבל למדנו רק על שניים, ומי שיחזור על החומרים כמובן יראה את זה וזה יתחבר לו. קבצי CSV שהם קבצים טקסטואליים וקישורם באמצעות טקסט, וקבצי אקסל שהוצגו בעיקר בהקשר לסוגיה של ג'וין, שהם גיליונות אקסל ממש, וקישורם באמצעות אקסל, בסדר? כלומר, סוג הקובץ יקבע את סוג הקישור ללא תלות בשום הקשר אחר, ובגלל שאין לנו הרבה סוגים, אתם מבינים? אני לא אשאל אתכם איך מחברים ג'ייסונים, PDFים וכו', לא באמת למדנו על זה. אני יכול לשאול קובץ PDF, האם מקשרים ב-PDF, אבל זאת תהיה שאלה מטומטמת מאוד. אנחנו נרצה לעסוק בעיקר בדברים שלמדנו לעומק והבאנו אותם הרבה פעמים, ואם זה עבד, אוקיי? עכשיו, דבר אחד קטן, למה זה לא קשור לתשובה היי? כי תשובה היי או תפריט ג'וין הוא תפריט שקשור במהות שלו לחיבור טבלאות, לא לקישור נתונים לטבלו עצמו, בסדר? לגבי משיח היי, זכרו שג'וין בפני עצמו אינו כלי לקישור נתונים גולמיים לטבלו, אלא להכנת נתונים מקושרים לעבודה, תכף נזכר. ושכבר תשאר. בקיצור, התשובה היא ב' ולהלן החפירה. עכשיו, כמובן שלקח לי קצת יותר מדי זמן לענות על זה, כי אני מאוד אוהב, כשאני פותר למבחן, להרחיב טיפה, לתת את הקונטקסט, את ההקשר, בתכלס, שאלה כזאת, אחרי שאתם לומדים, לא עכשיו, הכל טוב, אתם רק בהתחלה, אמורה להיות צ'יפסים. שאלה כזו אני מקציב לה שתי דקות, שלוש דקות, מבחינת המטרה שלי כסטודנט. אבל מה שאתם תרגיש. עוד שאלה ברשותכם, גם מהשאלות הקלות יותר, יעבור עמוד שיהיה כיף. אם אני ממהר תגידו לי, כמובן הקובץ ישלח לכם מיד בגמר השיעור, שאלה שתיים. שאלה שתיים תהיה השאלה הבאה. כאשר, גם שאלה ברמת קושי קלה. כאשר המטרה שלי היא להתבסס על גיליון אקסל שקושר לטבלו ואשר כולל מספר טבלאות בגיליונות נפרדים, לא נגיד גיליון אקסל, נגיד קובץ אקסל, בסדר? מספר טבלאות בגיליונות נפרדים, ולייצר מהן טבלה אחת כתשתית לעיבוד הנתונים בטבלו, אשתמש ב-א',
beans, כדי לייצר סלים של נתונים מאוחדים, או ERD, כדי ליצור בסיס נתונים מקושר עם הגדרת ישויות, או joins לאיחוד הנתונים, או calculated field ליצירת שדות מחוברים, או כל יתר התשובות שגויות. וכמובן אמרתי, לפחות בחלק מהמקרים יכולה להתקיים יותר מתשובה אחת, אבל תמיד וכברירת מחדל אתם צריכים ללכת לפי הנלמד, לפי הקונטקסט שלנו, בסדר? וכמובן מי שעוד לא למד את זה, זה בסדר, ומי שלא זוכר זה בסדר, אבל תמיד תהיו על זה כשאתם פותרים תרגיל, אל תשאלו את עצמכם איך אני עושה את זה בעבודה או בחיים או בגוגל. תשאלו, בגלל שזה מבחן אמריקאי, איך למדנו שעושים את זה, מה כלי העבודה. זה קצת מרבע אותנו מבחינת חשיבה, אני יודע, אבל אלו כללי המשחק לטובת הבחינה. אל תדאגו, בהמשך הדרך יהיה לכם גם פרויקט בתואר, ושם תהיו יצירתיים, חבל על הזמן. כרגע אנחנו רוצים להיות חדים, כדי לקטוף את, אני מרשה לעצמי להיות מתרגל, כדי לקטוף את מרב הנקודות עבור מאמצנו הכנים בהכנה לבחינה. אז חפרתי הרבה, בוא נראה מה קיבלתי בצ'אט. נו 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 נו. 943, בוא נראה. שיר מוסאי אומרת, גו, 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 גו. טוב, התשובות של כולן הן ג', אני מסכים. התשובה הנכונה... רגע, עושה ככה פתרון, התשובה ג' וכמובן פירוט, בסדר? אנחנו עסקנו בג'וין, ממש יש לנו גם קובץ כזה לדעתי, טבלו ג'וינס פייל או משהו כזה, כאשר רצינו לחבר כמה טבלאות יחד על מנת לאפשר ניתוח של כלל הנתונים בהתאם. יופי! אין לי מה לדבר על המסיכים האחרים, כולם לא מתאימים, בסדר, או לא צוינו בצורה מפורשת בהקשר הזה. לגבי ERD, אפשר לייצר entity relationship connections או diagrams בתוך טבלו, אבל זה לא הכלי שלנו לאחד, ואנחנו גם לא עסקנו בו בצורה מפורשת. בדיוק התייחסתי לזה, אני ארשום את זה. לגבי ERD, הנושא לא נלמד בקורס, בסדר? הצגנו בקצרה מאוד שאפשר גם להגדיר קשרים בין טבלאות נפרדות, רק את ברמת האפשר, לא ברמת האיך עושים וכולי, בסדר? אך הדגשנו שמבחינתנו בטבלו, בסמסטר זה, הכלי שישרתנו על כלל יתרונותיו וחסרונותיו הוא ג'וין. לכן אמרתי שאנחנו נלך על הנלמד במקרה של ספקות, אוקיי? אוקיי, אז אני מקווה שעניתי. שאלה מספר 3. אוקיי. שיר פלדמן מוכרת גלידה. להלן טבלת גלידות שהיא מכרה, לצד טבלת ציון התואמים לגלידות אלו. עושה את זה ככה, עושה את זה ככה, עושה את זה ככה. גלידה. מחיר, נעשה את זה 1, 2, 3, 4, מחיר בשקלים, 10, 12, 48, איזה יקר שביר, ו-15. יופי, עד פה סבבה, טבלה. אמנם הטבלה הזו לא מחוברת לטבלו לא כלום, אבל לפעמים אני מציג לכם את הטבלה מאחורי הקלעים, כדי שלכם נוח להבין במה מדובר, זה בכל מקרה גם מופיע בתפריט הדאטה סורס ברמה מסוימת. בנוסף, להלן טבלת הציונים הממוצעים שהעניקו התואמים לגלידות אלו. בסדר? אז אני אומר ככה, עושה את זה ככה, עושה את זה ככה. ציון ממוצע,
1, 2 ו-4, ונעשה את זה 7, 6.9 ו-4.5. אוקיי, יופי. עכשיו אני מספר לכם... אני לא מגיד השלוש נעלמה. מה עשו לה? זה מה יש, זה מה יש, מה אני יכול לעשות? עכשיו, שיר הגדירה join בין הטבלאות כאשר השדה המזהה או ה-ID שלפיו אנחנו עושים את הקישור למי שזוכר ולמי שלא אז תחזרו על התהליך תראו הוא גלידה וזה הגיוני כמו שאמרת גלידה מתאימה לגלידה יופי ואז אני אומר סמנו את הטענה הנכונה א', ביצוע איינר ג'וינט זה נקרא בין הטבלאות יוביל לכך שבטבלה המאוחדת יהיו 7 שורות ביצוע אאוטר ג'וין בין הטבלאות תכף נזכיר מה כל דבר אומר לא לדאוג יוביל לכך שבטבלה המאוחדת יהיו 3 שורות ג' ביצוע איינר ג'וין בין הטבלאות יוביל לכך שבטבלה המאוחדת יהיו 3 שורות ד' ביצוע אאוטר ג'וין בין הטבלאות יוביל לכך שבטבלה המאוחדת יהיו 7 שורות והי כל יתר הטענות שגויות הנה זה קצת שי, שכחת בבית לכתוב יוביל, כתוב בין הטבלאות לכף. איפה פה? בבית, בבית. אוקיי, תודה. נכון. עכשיו השאלה, מה זה הדבר הזה? מה זה התשובה הזאת? חלק כבר עונים לי. שזה מאוד יפה, כי יש פה חבר'ה שכבר התחילו ללמוד, או זוכרים, וזה, כל החריפים פה. ואני אשתמש בשאלה הזו כמנוף מבחינתי להצגה עקרונית של שני הג'וינים האלה. עכשיו, כדי לא להפוך את זה להרצאה ולהספיק לעבור על עוד דברים, אז אני לא אעבור על כל סוגי הג'וין בעולם, יש לנו את זה כבר, אבל אני כן אדגיש את הסוגים האלה שהם סוגים מאוד בסיסיים, ואני אומר כך. אז פתרון, אני אומר כך. באופן כללי, ג'וין עוסק בשילוב, טבלאות נפרדות לטבלה בודדת. יופי. השילוב הזה חייב להתבסס על שדה מזהה, כעין מפתח, אבל זה שדה מזהה, אחד או יותר. רוב מה שעשינו היה על שדה מזהה אחד. יופי. כאן, השדה המזהה שעבורו יבוצע המאצ'ינג הוא הגלידה. המכת של הגלידה או מספר המזהה של הגלידה או whatever. מצוין. כאשר מבצעים join על בסיס שדה זה, קיים הבדל עקרוני בין inner join ל-outer join. יש גם עוד סוגים של joinים, אבל בגדול. שילוב על בסיס inner join משמעו בגדול, אם קיים הערך של שדה מזהה, או סליחה, אני אעשה את זה אחרת. אם לרשומה מסוימת לא קיים שדה מזהה, ממש היה מופיע פה דבר כזה, פה, לא היה, היה נעל, בסדר? אז אם לרשומה מסוימת לא קיים שדה מזהה, ואו שלרשומה מסוימת קיים שדה מזהה רק בצד אחד, טבלה אחת, הרשומה הרלוונטית תושמט לחלוטין משתי הטבלאות.
במילים אחרות, ה-inner join הוא הסלקטיבי ביותר, והוא משמיד או משמיט לטובת הצירוף כל ערך שלגביו יש אי התאמה. כמובן שגם אם בשניהם יש נעל, אין את הנתון הזה, זה גם נחשב אי התאמה, כי נעל לא שווה לנעל, זה לא שדה מזהה, זה לא התאמה חד ערכית. אוקיי? אם אני אלך כרגע על inner join, אני אומר, במקרה הזה לפחות, וברוב המקרים במבחן אני לא אתן לכם דברים מדי מורכבים, אתם אומרים, אוקיי, אז אני מבין שיש התאמה מלאה עבור שתי הרשומות הללו בשדה המזהה ולכן הן תיכללנה, ויש התאמה מלאה גם בשדה הזה. יופי. מה לגבי היתר? פשוט לא יופיע. הפלט של הצירוף במקרה כזה יהיה הטבלה המאוחדת הבאה. אתם לא חייבים להגיע עד שם בהסבר, אבל אני רוצה שתראו את זה בעין, בסדר? תהיה לכם את הטבלה הזאת. ואז כשאני מאחד אותה, נעשה insert to the left, עם הטבלה הנוספת, חכו, לא סיימתי, אז לכאורה יהיה את זה, תכף אני אתאם לכם את זה, מה שהולך להיות זה ככה, השורה הזאת כמובן מתואמת עם זו, והשורה הזו, שבה באחד מהצדדים לא קיים כלום, מושמטת לגמרי. זה הסיפור. עכשיו שימו לב למה הגלידה מופיעה פעמיים, זה כל הקטע של ג'וין. ג'וין לא משמיד, ג'וין לא אומר בוא נרשום את המפתח פעם אחת. זה לא ERD, זה לא נעליים, לא עושים פה נורמליזציה, לא כלום. זה הטבלאות, איחדתי אותם, היה שדה מזהה, לא הייתה התאמה, inner join, השמיט את הרשומה, באופן כללי, נגמר. לגבי ה-outer join, אגב וכמובן קיבלתי שלוש רשומות או שלוש שורות. לגבי ה-outer join, בואו נראה, שילוב על בסיס outer join, משמעו, אם לרשומה מסוימת לא קיים, סליחה, אין זה משנה, אם לרשומה מסוימת קיים שדה מזהה או לא קיים, אם הוא חופף או לא חופף, אין להשמיט אף רשומה, נקודה. בעצם ההכללה היא הרחבה ביותר, הכללה ברוטו, ובמקרה כזה, נחזור על התהליך, קח אותך לפה, נוסיף עוד עמודות משמאל, to the left, ניקח את הגלידה החמודה, פה, אל תדאגו, חייב להיות מאצ'ינג פה, אז 4 ו-4.5, ואז בגלל שכאן אין מה לרשום מצד אחד, ומצד שני אין השמטה, יופיע הערך נל. זה מה שקורה כשאתה תעשה דאבל קליק או תצוגה מקדימה של הטבלה המאוחדת. עכשיו כל זה חפירה מאוד גדולה כדי להזכיר איך הג'וין עובד ולעשות את זה בצורה קצת יותר ויזואלית מעבר לבואו נשנן, אבל כמובן ברעיון כאן, ההקשר של ה-inner join וההשמטה של הנתון המיותר שאין לגביו matching מובילה לכך שב-inner join יהיו לי שלוש שורות המקרה העליון וזו הכוונה כאן. ג' nicely done ו-nicely done. נפתור עוד שאלה, גם לא קשוחה, איך אנחנו בזמנים? אנחנו בסדר. ככה לתת גם ביטחון למי שהוא פחות בעניינים, שלא יחשבו שהכל כאלה, כי דווקא פתרתי אתכם שאלות שהן נחשבות יותר מעצבנות מסורתית. שאלה 4 תהיה. קבלו. אבנר מעוניין להפיק בטבלו תרשים, שבו היקף המחירות ייכלל על הציר האופקי
והיקף המכירות זה המשתנה Sales, קטגוריות המוצר על הציר האנכי, Product Type, פשוט יחסית, לפניכם מספר טענות. יאללה. טענה אחת, רגע סליחה, יש לגרור את הסיילס ל-Rows. טענה שתיים, יש לגרור את ה-Product Type ל-Columns. טענה שלוש, אפשר לבצע Create Beans על המשתנה שנמצא ב-Rows. הטענה או הטענות, הנכונה או הנכונות, א', טענה אחת בלבד, ב', טענות אחת ושתיים, ג', טענה שתיים בלבד, ד', טענות שתיים ושלוש, א', כל הטענות שגויות. זה לגבי זה. תראו את שיר מוסאי. תראו את שרי פרימט. רק ייתן פה רקע קטן בזמן שהחבר'ה החריפים והחריפות עונים, כדי לחבר את מי שפחות מחובר, ואז נאמר, תזכורת קטנה, בסדר? משתנה על הציר האופקי X, זה אומר columns, משתנה על הציר האנכי, Y, זה rows, בסדר? ועוד כמה תזכורות ברמה המאוד בסיסית, שימוש ב-beans, סוג של סלים של נתונים, מתבצע או ניתן לביצוע על משתנים מספריים או שדות מספריים בלבד. בסדר? אלו הגדרות שאם אני זוכר אותן, השאלה הזו, כדוגמה, הופכת להיות שאלה מאוד פשוטה, שעשינו לא מעט ממנה בשיעורי החזרה, אבל בחרתי לכלול גם אותה, כי אין ספק שגם במבחן, בטח שיכולה להיות שאלה או שתיים כאלה, שרק בודקות את היכולת שלנו להפיק תרשימים בסיסיים, לא הכל מתחכם, וגם לא הכל פשוט. בסדר? משתדל שיהיה סביר. אוקיי. אז אלו מכם שהשיבו, ותמיד זה מטעה אותי במרתונים, שיש לי כמה סטודנטים וסטודנטיות סופר חזקים בחומר, ואז אני רץ בצורה בלתי סבירה, כי הרושם שלי שגוי, נכון? יש לי מדגם לא מייצג. אני אלך עכשיו טענה-טענה, ואני אנסה להסביר אותה בצורה מפורטת, ותעצרו אותי אם אני לא מסביר את זה בצורה רחבה מספיק לקהל הרחב, בסדר? כי המטרה שלי תמיד בשיעור הזה, זה כמה שאפשר להתאים להרבה אנשים, ולא רק לשפיצים. אז ולשפיציות, אין, לא אומרים שפיצים היום, אה? פעם היו אומרים, וואלה, איזה שפיץ אתה, אחי, בשנות ה-70. לא משנה, אני בחיים לא יודע את השפה שלכם. טענה אחת. טענה אחת אומרת שיש לגרור את הסיילס ל-Rows, ואז אני אומר, גרירת המשתנה של המחירות לשורות, מובילה לכך שערכי המחירות יופיעו על הציר האנכי. כאן רוצים שערכי המחירות יופיעו דווקא על הציר האופקי, ולכן הטענה שגויה. עכשיו בואו נשחק עם זה קצת רק כדי שתראו את זה. אופ. נפתח פה במקרה הכינותי מראש, בסדר? ניקח כאן את הקובץ VG Sales, פתחתי אותו, לא משנה. אם אני לוקח את ה-Global Sales, ובהגדרה אני שם אותו על ה-Rows, אופה, אז נהיה על הציר האנכי. Global Sales ל-Columns, ציר אופקי. כאן מה רצו? אופה. הם רצו או טענו שאת ה-Sales צריך ל-Rows. נראה. את ה-Sales צריך ל-Rows. לא, לא טוב לי. אני לא רוצה שזה יהיה הציר האנכי. לכן הטענה הזו לא מתאימה. בסדר? אם מרגיש לי שקשה לי
ללמוד את זה בעל פה, תמיד שווה לחזור טיפה לטבלו, לשחק טיפה, נכון שאין לנו טבלו במבחן, אבל זה עושה שכל. יש לגרור את ה-product type לקולום. מעניין. אמרנו שה-row צריך להיות, סליחה, שה-sales צריך להיות בקולום, לא? sales צריך להיות בקולום, וה-product type, שבמקרה של VG sales, היה כמו הז'אנרה, צריך להיות ב-rows. זה פחות או יותר התהליך שלנו, guys. זה. ולכן גם זה לא נכון. בואו נרשום את זה. על פי דרישת השאלה, משתנה קטגוריית המוצר צריך להיות על הציר האנכי. הערכים, המשתנה שערכיו על הציר האנכי ייגרר ל-rows. לא רואים את המסך שלי? דקה, אני אנסה לשתף עוד פעם. עכשיו רואים? גרר ל-rows ולא ל-columns. תעדכנו אותי אם עדיין לא רואים. ולכן, הטענה שגויה. טענה שלוש, אפשר לבצע create bin. שימו לב שלא אמרו מה המטרה. הוא אפשר באופן כללי לעשות bins על המשתנה שנמצא ב-rows. עכשיו, בשביל להבין את זה צריך לדעת שבמקרה הפרטי שלנו, מי שנמצא על ה-rows זה ה-product type, כי זו הקטגוריה על הציר האנכי. יחד עם זאת, מאוד חשוב לשים לב שאת בינז, שזה שילוב משתנים, עושים את זה בהרבה מקרים על שנים וכן הלאה, אפשר להפעיל על ערכים מספריים בלבד. לא ניתן לבצע קיבוץ של משתנה ששדותיו או ערכיו הם טקסטואליים, סטרינגים וכן הלאה. יחד עם זאת, לא ניתן לבצע בינז על משתנה או שדה שערכיו טקסטואליים. לכן הטענה שגויה. אז בשורה התחתונה, כל הטענות שגויות, והתשובה היא, היי. אוקיי? יופי. עכשיו אני רוצה לפתור שאלה נוספת, אופה הנה פה שהכנתי לכם, שאלה מספר 5. במבחן תצפו לאיזה 2-3 שאלות כאלה, סדר גודל בכיוון הזה, שמה מיוחד בשאלה הזו? אולי אני אתן קצת רקע. הבהרה. במבחן בהחלט ייתכן שיכללו מספר שאלות, לא כל המבחן, מספר שאלות, שכוללות צילום מסך, הראינו את זה באקסל, יכול להיות גם בטבלו, של תוצרים בטבלו, ועלינו לדאוג להשיב לשאלות הרלוונטיות בהקשרם. בדרך כלל, לצד הגרף, במקרה והוא לא יהיה ברור בהדפסה, אני דואג לרשום גם במלל מה בדיוק נמצא בו. שוב, זה נראה בסדר בהדפסות במדגם שעשיתי, אבל אני גם כותב את זה במלל למען הסר ספק. אני כותב, נכלל גם תיאור מילולי של השדות העיקריים. בסדר? בואו נראה שאלה או כמה שאלות כאלו דוגמה. לפניכם צילום מסך של גרף מטבלו. כאן אמרתי לכם, לא הקפדתי שהרזולוציה תהיה מאוד נוחה לעין, אבל מה שכתבתי פה זה על הציר האופקי השנים. אם אני מתקרב אולי אני רואה, הציר האופקי שנים, אוקיי. על הציר האנכי זה סך המחירות, בערכים כספיים, אוקיי, אני גם אולי רואה את המשתנה, שם גלובל סיילס, אוקיי, אוקיי. כמו כן, מופיעות ההגדרות במסך המרקס, מסך או האזור, לא משנה. אין כאן הרבה, פשוט מתחת למרקס אני רואה שיש הגדרה אחת אוטומטית. בסדר? יופי. אז זה המצב של התרשים וזו עובדה. עכשיו מה? יש כאן כמה טענות, ואני צריך לנסות לחשוב עם עצמי, איזו טענה נכונה מבחינת השינויים שהיא תבצע בתרשים. טענה אחת אומרת, תקשיבו טוב,
אם אני לוקח את המשתנה שכרגע מופיע בשורות, ב-rows, ומחליף אותו, מחליף מיקומים, כן? למשתנה שמופיע ב-columns, אז התרשים לא ישתנה בכלל, כי אם זה אותם, אם מדובר באותם ערכים בדיוק, אתה רק משנה את ה-rows ואת ה-columns, בלי לשנות את המשתנים עצמם, טבלו ימשיך להציג את אותו תרשים. זו בעצם הטענה הראשונה. טענה שנייה אומרת שהדרך היחידה לשנות את הסוג הזה של התרשים מתרשים קו, כי כרגע זה קו, לתרשים עמודות, בר, הוא דרך מרקס. אין שום דרך אחרת שתוביל לזה שאני מבצע פעולה כלשהי שתוביל אותי לזה שהתרשים יוצא כעמודות רק דרך המרקס. טענה שלוש, במידה ונשנה את המשתנה year מ-continuous לדיסקריט, שבעברית זה אומר מרציף לבדיד, אבל אני לא חייב להגיד לכם מה זה בעברית, אתם אמורים לדעת, הגרף לא ישתנה, כי בסוף אתה לא שינית את המשתנים, בסדר? רק שינית הגדרה פנימית, אבל זה אותם ערכים בפנים. עוד טענה, אחרונה ודי, אם אתה משתמש בפילטרים, זה לא ישפיע על התרשים, בסדר? בכלל. ואז השאלה, מה הטענה או הטענות הנכונה או הנכונות בהקשר הזה? וכמובן שבמצב כזה, אני אלך טענה-טענה. שרי אומרת, הטענה הראשונה נכונה, בואו נראה. נלך על זה. אמרתי טענות לא נכונות. אוקיי. אז טענה אחת אומרת, החלפת משתנה השורה במשתנה העמודה לא תשנה את התרשים. אוקיי. אז נחזור לפה, במקרה יש לי את זה. יש לי שורה ועמודה. לשנות אותם אני יכול לבצע או על ידי גרירה, אחד לפה, אחד יורד לפה. כמובן שזה שינה. או אפילו יש לנו כפתור שצריך להכיר באופן כללי, שהוא הכפתור הזה, סוופ, וופ, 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 שמבצע את אותה פעולה בלחיצת כפתור אחת, וכמובן שהוא משנה את סוג התרשים, וזה יקרה אגב בכל תרשים שאני מזין לתוכו את המשתנים הללו, בסדר? ברור שהגדרת שורה ועמודה משנה את מערכת הצירים ובהתאם את האופן שבו התרשים יוצג. לא מבחינת הסוג שלו וכולי, אבל מבחינת האופן שבו הוא מוצג, אף אחד לא יכול להגיד לי שזה וזה נראים בדיוק אותו דבר למשתמש. ולכן הטענה הראשונה היא שגויה. החלפת משתנה השורה במשתנה העמודה תשנה בהתאם את תצורת התרשים. אדגים זאת עם צילומי מסך. בסדר? שיהיה לכם נעים בעין. זה נניח תרשים או התרשים לפני החלפת שורה ועמודה. נעתיק אותו. וופ. נעתיק עם עצמי. טוב, נעתיק עם עצמי. רגע. ופה. זה לפני החלפת שורה ועמודה ברמת המשתנים. ותכף נציג אחרי. וופ. שוב, כשאתם פותרים מבחן, אתם לא חייבים להשקיע ברמה הזאת של המחשבה, ברור לכם. הרבה אומרים לי שאני פשוט יודע שזה משפיע, באהבה. אבל כשאני מסביר לכל תלמידי שאני לא יודע מה הרקע שלהם, אני רוצה גם להראות להם את זה בעין, שהם ירגישו קצת את הדברים. בסדר? זו המטרה של ההרחבה הזו. פה, הופ, הופ. לפני החלפת שורה ועמודה ואחרי. יופי, תודה על הסבלנות. הלאה, טענה שתיים. טענה שתיים אומרת שהדרך היחידה לשנות את סוג התרשים מקו. רגע, שומת את התרשים מקו לעמודות בר ודרך מרקס. עכשיו הניסוח פה באמת מאוד מעצבן, כי באמת אם אני חוזר לרגע למצב המוצא, משנה פה לבר, וואלה עובד אחלה. אבל רשום לך דרך יחידה, ויש לך תשומת. ברגע שאמרו דרך יחידה, על פי רוב יהיה לי מאוד קשה לאשר היגד כזה, כי למרות שאמרנו
צריך תמיד לבסס את המענה לפי הנלמד, לא לפי טריקים שאתם יודעים מהעבודה. גם במסגרת השיעורים אנחנו הגדרנו שאם התרשים מוגדר כאוטומטיק, לפעמים אפשר להסב אותו לתצורה המתאימה גם על ידי הגדרה של סוג המשתנה בהתאם. למה הכוונה? ניקח פה את המשתנה year, שכרגע הוא continuous, נעבירו לדיסקריט, ואז מבלי לשנות את המרקס ונשאר על אוטומטיק, חזרתי לקבל תרשים עמודות. הסיבה לכך היא שטבלו תמיד מנסה לשער, כמו בינה מלאכותית כזאת, איזה תרשים אני רוצה. אז אם אני אומר לו, תקשיב אחי, זה משתנה רציף, כי כך זה הוגדר במקור בטבלת הנתונים בקונקשן, אם זה רציף אז הוא מציג את זה באופן רציף, כלומר בקו רציף. אבל אם אני אומר לו, לא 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 אחי, אני מגדיר את המשתנה הזה כבדיד, אז טבלו אומר, בדיד, אז כל אחד הוא בנפרד, נכון? כל אחד בנפרד זה לא קו, אלא עמודה. זה מבחינת הרציונל. ולכן אנחנו נציין עם צילום מסך רלוונטי, שדרך נוספת לשנות את סוג התרשים, גם ללא שינוי המרקס עצמו, זה באמצעות שינוי סוג המשתנה לבדיד. איך לפה? נכונה, הטענה שגויה רק לאור המילה היחידה, שכן לצד העובדה שבהחלט ניתן לשנות את סוג התרשים דרך מרקס, בעצם בחירה בבר במקום אוטומטיק בראש התיבה, אפשר גם לשנות את סוג המשתנה של השנים מרציף לבדיד, כפי שמופיע בתת התפריט הבא, והתוצאה החזותית תהיה זהה עמודות. נראה, קונטרול וי. אוקיי, זה. הלאה, טענה 3, טוב, טענה 3 נשללת מיד לאור טענה 2. וטענה 4 אומרת, שימשו בפילטרים, כוונה בשימוש. וכמובן, כשמדברים על שימוש בפילטרים באופן כללי, אז כמובן שאם אני מזין איזשהו פילטר ובאמת משתמש בו, זה משנה את מספר הנתונים שמהווים את הבסיס לתרשים ובהתאם את הצגתו. אז פילטר דואג לסנן נתונים, סינון נתונים, הקטנת היקף הדאטה המהווה בסיס לתרשים, כמובן עשוי לשנות את אופן הצגתו. כמובן אם הפילטר לא רלוונטי, כי אני מגדיר פילטר שלא באמת מסנן כלום, סבבה, אבל להגיד באופן גורף ששימוש בפילטרים נקודה פוזיטיבית לא ישנה את אופן הצגת התרשים, זה לחלוטין הפרזה רבה. אז זאת טענה 4, ולכן באמת במקרה הזה כל הטענות שגויות. אגב, רבים אומרים לי, שייקה אתה נקניק, יש לך יותר מדי כל הטענות שגויות, ואני לרגע רוצה לחזור לאמירה המקורית. קודם כל, באמת אני צריך להיות מאוד בטוח במה שאני עושה, בטח בשאלות כאלה, שהן לא סופר מתוחכמות, ואם אני יודע מה אני עושה, אני יכול להגיד בביטחון שהכל שגוי. שנית, מה המטרה שלי במרתון? מה אמרנו? לפתור את השאלות הכי קלות שאתם בכל מקרה יודעים? לא. הכוונה שלי היא לחשוף אתכם לאותן התלבטויות, לאותם קשיים שיכול להיות גם במבחן, כי אומר לכם אמיתי, גם אני בתור סטודנט, כשאני רוצה לסמן כל הטענות שגויות, אני תמיד בודק את עצמי 7 פעמים, ואם המרצה לא אמר לי מראש שיכולות להיות שאלות כאלו, אני יכול מאוד להילחץ. לכן, כדי להמחיש לכם ולשקף לכם ולהראות לכם שזה לא נורא, שבדרך כלל מאוד קל לשלול טענות שגויות, לפחות ברוב המקרים, אתה מגיע למבחן, אתה אומר, אוקיי, בסדר, עשינו גם כאלה, זאת הכוונה, אוקיי? יופי. אז זו הייתה שאלה מספר 5, וזה מעביר אותי לאחר כבוד, וופה,
לשאלה 6. לשאלה 6 תאמר לי את הדבר הבא. אלפרדו אנגולו קיבל את התרשים הבא בטבלו. אעשה לכם אותו, אני קצת אעתיק אותו. שי, בבקשה. יש לי שאלה. נכון בזה שבסעיף שהראית שאפשר לשנות לפי רציף ובדיד, אז אפשר גם לעשות דרך שואומי לשנות את הסוג העמודה, לא? כן. אבל שואומי לא תמיד עובד, זה למה? תלוי במבנה של המשתנים. כי שואומי לפעמים רוצה לשנות לך את כל המשתנים. שואומי הוא קצת משוגע, די מנסה לשער. אז לא נתנות עליו בשאלות כאלה? לא, כי תסתכלי, למשל פה, נניח אני עושה כאן שאומי ואני רוצה קווים. הוא לא נותן לי, הוא עושה את זה אפור. כי הוא רוצה מראש שהמשתנים יוגדרו בצורה מסוימת. אז למרות שזה לפעמים עובד, בתכלס לא תמיד, ואנחנו השתמשנו בשאומי בעיקר כדי לבצע שינוי מאוד משמעותי של סוג התרשים ולהראות כלים אחרים לניתוח, ופחות להסבה של תרשים קיים בצורה מוגדרת. בסדר? תודה על השאלה. אלפרדו אנגולו קיבל את התרשים הבא בטבלו, בסדר? וכמובן זה קצת מופיע בקטן, אז אני בהרבה מקרים גם ארשום. השדה קולום מוגדר כ-year, וצבוע בצבע כחול, שזה אגב אומר דיסקריט. לא דיברנו כל כך על צבעים, אז אם אני כותב שאלה כזו, אז בדרך כלל אני אגיד לכם, בסדר? לא אגיד כחול ותסיקו שזה דיסקריט. למרות שעשינו את זה, לא אמרתי את המילים האלה מפורשות, אז אני לא אתקיל אתכם פה, זה לא יהיה הוגן. אז זה כחול כי זה דיסקריט. בנוסף, המשתנה, זה נקרא Global Sales, נגרר לשדה או לאזור או whatever, רוז, כאשר לצידו רשומה המילה סאם, כי אשכרה כתוב סאם גלובל סיילס, בסדר? בנוסף, באזור המרקס, ההגדרה היא אוטומטיק. מצוין. עכשיו, מנהל העבודה של אלפרדו, דרש ממנו לפרק כל עמודה ועמודה בתרשים, כך שהיא תפלח את היקפי המחירות לסוגי מוצרים שונים. נקודה. סוג המוצר מוגדר במשתנה ז'אנרה. כמו כן, מעוניין מנהל העבודה שהערכים המספרים של המחירות בכל ז'אנרה, בכל סוג מוצר, ייכללו גם הם בתרשים עצמו. ממש יהיה מספר בפנים. ואז לפניכם מספר טענות לגבי פעולות רלוונטיות להשלמת המשימה. שייתכן שהן רלוונטיות כי אתם צריכים לדעת. ואז, טענה אחת, יש לשנות את ה... או להחליף בין הגדרת columns לבין הגדרת rows. טענה שתיים, יש לגרור את המשתנה ז'אנרה ל-rows ובכך לפלח את הערכים לוח הפרדה ביחס לציר האנכי. טענה שלוש, יש לגרור את המשתנה ז'אנרה למרקס, לסמן קולור. טענה ארבע, יש לגרור את המשתנה ז'אנרה
למרקס ולסמן לייבל, ואז הטענה או הטענות הנכונה או הנכונות. האפשרויות הן א', טענה אחת בלבד, ב', טענות אחת ושתיים, ג', טענה שתיים בלבד, ד', טענה שלוש וארבע, וה', טענה ארבע בלבד. זה לאפשרויות שלנו, נקטין את זה קצת. נלגום קצת מים בינתיים. פילוח זה הבדל בצבעים. הערה נכונה. אם היית שואל אותי במבחן, אולי הייתי מבהיר לכולם שזו הכוונה שלי, כדי שהם לא יתבלבלו. אתה צודק. אבל קשה מאוד להציג פילוח בלי צבעים, למרות שאתה צודק שהיה ראוי שהייתי מציין זאת. אולי יוסיף את זה כדי שאלה בבית לא ייבהלו. אוקיי, תודה על ההעברה הזאת. אתה רואה איזה מסוג השאלות שאני מאוד אוהב לקבל במבחן. זה דוגמה לשאלה מדהימה, שאלה שעוזרת לי להבהיר לכל הכיתה, למרות שעל מבחן בדרך כלל אני עושה יותר הגאות, למה בדיוק הכוונה. שאלות שאני שונא, שוי, תגיד, נראה לי שזה א' וגם ד'. תחליט, תבחר. טוב, אז בואו נעשה כאן פתרון מהיר. אני רואה שאנחנו פחות או יותר במצב שבו חלק מהסטודנטים הם בעניינים חזק, תקנו אותי אם אני טועה, וחלק לא בעניינים, ועבורם אני צריך לייצר הסבר מקיף יותר, אז אני משתדל מצד אחד לא למרוח אתכם עם זמן המתנה, מצד שני כן לתת הסבר ארוך, גם אם חלקכם לא צריכים אותו, ואני אומר כך. טענה אחת. יש להחליף בין קולומס לבין רוז. חבר'ה, להחליף בין קולומס לבין רוז, זה רק משנה את הפריסה של התרשים אופקי אנכי. כלומר, להחליף בין קולומס לבין רוז, ובסך הכל לבוא ולהציג את זה כך לעומת אחרת. בוא נראה אם עשיתי את זה כבר למעלה, אני פשוט אעתיק את זה. כן, להחלפה בין רוז לקולום זה ככה, לא, אבל אני אעשה את זה שנייה, גם בהקשר שלנו ברשותכם, חצי שנייה. החלפה בין רוז לקולום, דקה, בואו אליי. טוט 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 טוט. לפני החלפה בין רוז לקולום, זה אחד, שלוק, פאו. ואחרי החלפה בין רוז לקולום, שנייה. רגע, הנה החלפה הכי מהירה זה הכפתור הזה, צריך לדעת את הכפתור הזה דרך אגב, לא רק את ההחלפה הידנית. אוקיי. זהו, תודה לסבלנות, קדימה שי. תודה. אוי נו, שייקר. הצליח. יופי שי, יאללה חבר'ה מאבדים קשב בבית, תן להם את זה. הנה דקה אחת, זה החלפה בין רואו לקולום. הטענה שגויה, להלן תוצר החלפה לדוגמה בין רואו לבין קולום. אני לא ארחיב על זה יותר מדי במלל, אין כאן שום פילוח מתבקש. אוקיי, והתרשים השתנה לתצורה כללית שלא נתבקשה. יופי, טענה אחת. טענה שתיים, תגור את ג'אנרה לרוז. זה גם מעניין, למרות שזה לא נכון. בואו נראה מה זה עושה. ג'אנרה, אני זוכר מה זה עושה. ג'אנרה לרוז, אני כבר אומר לכם, לגרור עוד משתנים, בהרבה מקרים זה לייצר עוד תרשימים. דבר האחרון שאני רוצה, פופ. נחמד, אבל לא, לא, זה לא פילוח, סורי. אז אני מייצר כאן. סייב. ג
גרירת משתנים לא מייצרת פילוח ערכים, אלא תרשימים נוספים נפרדים לכל קטגוריה. זה לא נחשב פילוח, לפחות בקונטקסט שאותו אנחנו הצגנו. פילוח אומר לקחת את הערכים הפנימיים ולהראות אותם כמחולקים לקטגוריות. זה לא פילוח. מה מפולח פה? נכון שאני רואה כל קטגוריה, אבל פילוח זה אומר לראות גם את השלם. בסדר? אז מקווה שהייתי ברור, אולי נרשום את זה באמת, שיותר ברור. שימו לב, פילוח אין משמעו לייצר ערכים נפרדים לכל קטגוריה, אלא שלצד הערכים הכוללים או המצרפיים, יוצג החלק של כל קטגוריה מתוכם. כאן אין לי ערך מצרפי, אין לי שום דרך לדעת מה סך הכל, אני לא רואה שום סוג ברור של פרופורציונליות, אני רואה תרשימים שהם שונים. אז תודה על השאלה, וטענה מספר, כמובן שברגע שכתבתי צבעים זה בכלל שולל, אבל גם בלי צבעים זה היה עובד. טענה שלוש, יש לגרור את המשתנה ז'אנרה למרקס ולסמן קולורס. בוא נראה, קודם כל אני אעיף אותך, ז'אנרה למרקס, יופי, ואם אני רוצה צבעים, כי כרגע זה פילוח מאוד מטומטם, אז אני אסמן גם קולורס, נשמע לי טוב, פה סליחה, קולור, יופי, ואולי יש לי עוד משהו שאפשר לעשות, לסמן לייבל. בוא נראה מה קורה אם אני מסמן גם לייבל, show mark labels, איזה יופי, נקבל גם ערכים מספרים והכל טוב. אז אני אסמן את זה ביחד עם הז'אנרה, ביחד עם התרשים, ביחד עם הכל שיהיה מאוד יפה, ונענה על 3 ו-4 ביחד. מספיק שנעתיק את זה, למרות שיש גם את המקרא בצד, אבל שיהיה לה. רגע. טענות 3 ו-4 נכונות. גרירת ז'אנר למרקס וסימון colors יוצרת את הפילוח המתבקש של כל עמודה, ופילוח זה לראות את הטוטל של כל עמודה, אבל עם חלוקה פנימית שלה לקטגוריות, וסימון labels ידאג להציג ערכים מספריים בתוך הפילוח. יופי. ולכן התשובה הנכונה היא הייתה ד'. מקווה שעניתי, ותודה רבה לשיר על השאלה החשובה של מה זה פילוח. אוקיי, יופי. זה מוביל אותי לשאלה הבאה, אם אתם לא עוצרים אותי, שאלה מספר 7. לפניכם, אופה, עושה את זה ככה, סליחה, אני עושה פה אוטומטיק. אוקיי, תודה על הסבלנות. לפניכם דשבורד שהוצג ללקוח. רגע. אגב, הרבה אומרים לי פה, שייקה, למה אתה מציג לנו רק שאלות ארוכות כאלה? אתה רוצה להגיד שכל המבחן צילומי מסך, זה לנו מבחן עם 30 עמודים? לא. רוב השאלות יהיו בלי צילומי מסך, רוב השאלות יהיו כמו שפתרנו במפגשים עצמם וגם במפגשי החזרה. אבל אני חושב, וסליחה שאני חוזר על עצמי, כי אני יודע שזה מלחיץ סטודנטים ואני רוצה שהמסר יעבור גם דרככם, שכדי להיות הוגן, אם יש סגנון של שאלות שפתרנו פחות כמותו, אז יהיה מאוד הגיוני מצידי להדגיש ספציפית אותו, כי אין לכם הרבה משאבים מוקלטים עבורו, ואני רוצה שתתנסו, בסדר? אז זה לא שפתאום אני משנה לגמרי את כל המבחן. אני פשוט מתמקד באותן שאלות שלהערכתי עשוי להיות לכם אתגר יותר גדול בפתרונן. שתדעו שהמקום פה הוא מאוד ממקום הוגן. יופי. אז שאלה 7.
לפניכם נתוני דשבורד שהוצג ללקוח, יופי, ובדרך כלל במצב כזה, אני ארשום, התרשים השמאלי בדשבורד מציג פילוח מחירות לפי סוגי מוצרים, והתרשים הימני מציג מחירות בנפרד לכל מוצר ומוצר. אני עוד ארשום. אוקיי, מצוין. לפניכם מספר טענות. טענה אחת. נאמר זאת כך. הדשבורד איננו ניתן לשמירה, ניתן לשמור אך ורק את הגיליונות שיטס הכוללים את התרשימים הבודדים. טענה 2, שינוי התרשימים בגיליונות של טבלו, הכוונה בשיטס, לא ישפיע על התרשימים בדשבורד. בעצם הדשבורד מהווה סנאפשוט, צילום מסך, של התרשימים, ואיננו דינמי. מה זה לא דינמי? הוא לא משתנה, תשנה את התרשים, לא זה. טענה 3, אם החברה מעוניינת להוסיף תמונה של שיר פלדמן לדשבורד במשך כחודש ימים, בהיותה העובדת המצטיינת, אין לה אפשרות לעשות זאת בטבלו, משום שרכיבי הדשבורד, לא משנה אם אני כותב דש ובורד או דשבורד, נשענים בהגדרה רק על התרשימים בגיליונות השונים, ואינם מקושרים לאובייקטים חיצוניים. יופי. וטענה 4, ניתן לחבר בתוך הדשבורד ערכים מרכזיים מדפי אינטרנט או אתרים. הטענה או הטענות, הנכונה או הנכונות, וזה קצת סיפורי ומעייף, אבל לא נורא. א', טענה אחת בלבד, ב', טענות 2, טענה 2 בלבד, ג', טענות 2 ו-4, ד', טענות 3 ו-4, א', טענה 4 בלבד, וזהו, ואין לי מקום לכל התשובות שגויות. אם אתם חושבים שהכל שגוי, אז תגידו לי, ואולי יש פה פקטור בשאלה. נראה. סליחה שדילגתי, אני קצת אקטין את זה שתוכלו לראות הכל ביחד. יש לנו את שירוש ואת עומר. הם היו השורדים האחרונים ברגעים. אוקיי. אז אם התותחים שלנו אמרו שהתשובה היא A, אני נוטה להסכים עם זה. ובואו נלך טענה טענה וננסה לנתח אותה. אולי זאת תהיה השאלה האחרונה ליום, אלא אם כן יהיה משהו מאוד יטריד אתכם. בכל מקרה אני אעלה לכם עוד שאלות עד סוף היום ואולי עוד קצת שאלות אחר כך. נראה לי שפחות או יותר אנחנו בעניינים. שוב, לא עברנו על כל הנושאים, אבל השתדלתי גם לתת לכם רקע על המבנה וגם על סוגי השאלות שפחות עסקנו בהם בשיעורי החזרה האחרים. אז הנה, אני אלך על זה. התשובה A, חפירה. כמובן שהדשבורד ניתן לשמירה, הן בטבלו פאבליק, בענן, והן במחשב המקורי, המקומי, לפחות החל מאפריל השנה.
השנה, כי לפני זה הטבלו פאבליק היה מאפשר לשמור רק בענן. טענה 2, שינוי התרשימים בגיליונות לא ישפיע על הדשבורד, זה חרטא. הרי כל הקטע כאן זה לייצר תרשים דינמי ולא סקרין שוט. ולכן הטענה שגויה, שינוי התרשימים בגיליונות ישנה כמובן גם את התרשימים בדשבורד המקושר או בדשבורד הבנוי על אותם תרשימים. זה כל הקטע. טענה 3 חופרת בלי טעם, נכון שיר? היא אומרת, האם החברה רוצה להוסיף כי הוא היה מצטיין, כי הוא היה מה אכפת לי? אפשר מכל סיבה שהיא להוסיף אובייקטים כגון אימג'ס, כגון טקסטים וכן הלאה לטבלו. שיר שלנו. לא נעשה זה. הטענה שגויה. בהחלט ניתן להוסיף לדשבורד מגוון אובייקטים. אל תבינו לא נכון, לא התכוונתי ששיר היא אובייקט, שיר שלנו היא בן אדם מדהים, מקצוען, אבל אובייקטים הכוונה היא כל מיני סוגים של אלמנטים כגון תמונות וכן הלאה. ואני אעשה גם סקרין שוט קטן של זה שתראו. שוב, לא צריך לדעת את מה שלא עבדנו עליו, לא דיברנו למשל על קונטיינרים וכן הלאה, אז אל תיבהלו, לא צריך לזכור הכל בעל פה, צריך לזכור דברים שדיברנו עליהם ותמונות דיברנו ועוד איך. גם ווב פייג' דיברנו, גם טקסט דיברנו, בסדר? תמונה ספציפית היא תוספת מסוג אימג', ראו להלן. טענה 4, ניתן לחבר לתוך הדשבורד ערכים מרכזיים מדפי אינטרנט או אתרים, כן, אני יכול להגדיר את הווב פייג' הרלוונטי, ובאמת הוא ישלוף מה שרלוונטי מתוכו, הוא יציג את הדף כולו, בהחלט ניתן לשלב. אז הטענה הזו נכונה. כתבתי, אין אפשרות לעשות זאת? בסדר, יש 4. הטענה נכונה, בהחלט ניתן לשלב גם אובייקט מסוג ווב פייג', פשוט URL פשוט, חלק ממנו, ולהגדיר את זה מאוד נחמד. ולכן מכל הטענות הללו, התשובה היא A. כי זה שגוי, זה שגוי, זה שגוי, וזו נכונה, אוקיי? יפה, לא רע בכלל. מה עוד, מה עוד? זהו מבחינתי, מבחינת התוכן שפחות או יותר רציתי להספיק. רציתי להספיק משהו שמתקרב, מתקרב, זה לא בדיוק חצי בחינה, אבל מתקרב לחצי בחינה מבחינת זה שמדובר בשאלות הארוכות יותר. כלומר, יכולתי להוסיף עוד כמה שאלות מאוד קצרות, שגם כאלו יהיו, ואז היה לנו ממש חצי בחינה בשעה וחצי, כולל חזרה ורענון של כל החומר. אבל עשינו 7 שאלות, את הכי מורכבות, את הכי ארוכות. לא יהיו 7 שאלות כאלה ארוכות במבחן, סביר להניח, אבל רצינו להתנסות בהם, והדרך הנכונה ללמוד למבחן, כפי שאמרנו קודם, היא ככה. כמובן, אני מדבר על מי שלא היה כל הזמן בעניינים, וזה בסדר. קודם כל, יש לנו את מערכי השיעור סבבה סבבה, אבל מבחינת הישורת האחרונה, ביומיים לפני המבחן, יש לנו את השיעורים האחרונים ואת הקובץ של 17 במאי, 24 במאי, שבו יש שאלות חזרה ממגוון סוגים. יש לכם את הקובץ הזה, ויש לכם את הקובץ הנוסף שאני אבנה, עם עוד הרחבות ועוד דוגמאות ועוד היבטים שאני אעלה לקראת הערב. ופלוס אם יהיו עוד כל מיני שאלות שחוזרות על עצמם ודגשים, אז יהיה. בגדול, אם אתם יודעים את המבחנים לדוגמה, סלש מבחן לדוגמה שכבר באתר, את הקובץ הזה כמו שצריך, ודואגים לעשות ויש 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 על כל מערכי השיעור שהמושגים סבבה ולשאול מה שלא מסתדר וכן הלאה, לדעתי אתם גולדן, אתם במסלול הנכון. כן, בטח שיראו שאני כמובן אעלה תשובות מפורטות. יכול להיות שאם יהיו כמה שאלות קלות שאני אוסיף, אני אשים להם רק תשובה סופית, אבל כל שאלה מורכבת אני אדאג לתשובה מאוד מפורטת, וכמובן אני פה, בסדר? אז זהו, אז אנחנו את המפגש הזה בגרסה המוקלטת שלו נעצור כאן, אני לא בורח, אבל ברמת ההקלטה, תודה רבה לצופים בבית, תודה משמעותית לנוכחות באולפן, שיהיה לכם הכי טוב שאפשר, ונתראה בקרוב, בלי בלאגן. ג'י די. תודה, שי. תודה רבה. ביי, תודה.